אוקיי, okay, שלום לכולם, שבת, העבודה הרוחנית של שבת, העבודה הנפשית של שבת, מה זאת אומרת? לכל זמן יש את הגילוי הכוחות היהודי שלו, זאת אומרת, בכל זמן ביממה אנחנו נדרשים לעשות משהו אחר, שמתאים בעצם את כוחות הנפש שלנו לזמן ולמקום. כמו שאנחנו מתאימים את עצמנו למקומות שונים, כך אנחנו מתאימים את עצמנו לזמנים שונים. יש מקומות שבהם אתה לובש חליפה, יש מקומות שבהם אתה הולך עם סנדלים, יש מקומות שבהם אנחנו מתלבשים באופן כזה, ומקומות שבהם אנחנו מתלבשים באופן אחר, או מגיעים באופן אחר, נוסעים באופן אחר. אותו דבר בזמן, לכל זמן יש את העבודה שלו. כי בכל זמן מתגלה בעצם כוח אחר בנפש. הבוקר, שעות הבוקר, אצל אנשים מסוימים יש עבודה מסוג מסוים. ובערב יש עבודה מסוג אחר. והרבה פעמים אנחנו מתאימים את העייפות שלנו, את מידת האנרגיות שלנו, לזמנים השונים ביממה. כך השבוע נחלק לשני חלקים באופן לא פרופורציונלי. זאת אומרת, הוא נחלק לששת ימי... השבוע, ששת ימי המעשה, ולשבת. והחלוקה הזאת היא לא פרופורציונלית כי בששת ימי השבוע יש עבודה מסוג מסוים, ובשבת יש עבודה פנימית, נפשית, רוחנית, מסוג אחר. כשאנחנו אומרים עבודה פנימית, נפשית, רוחנית, הכוונה היא בעצם לגילוי אחר של כוחות הנפש. מהי העבודה? של שבת, ומה היא מיוחדת מהעבודה של שער ימות השבוע. איך אפשר להבין את העבודה הזאת? העבודה של שבת בכמה מובנים היא תשובה לכמה חסכים מובנים שיש לנו בטבע האישיות, בחיים שלנו. חסכים כמו, ניתן דוגמה לחסכים הללו, נעסוק בהם בהמשך באריכות, שאני לא יודע מתי להרפות. מתי להפסיק, מתי לקחת צעד לאחור, אני לא יודע לשחרר, אני לא יודע לסגת, אני לא יודע לסמוך, אני לא יודע לבטוח, שלפעמים אני עסוק יותר מדי בנקודה גשמית, בעולם גשמי, ביותר מדי בעבודה שהיא, שהיא לוקחת אותי למטה וחסר לי את היכולת להתעלות למעלה. חסך נוסף, לפעמים אני לא יודע לגלות תענוג אמיתי, אני נמשך אחר תענוגות שעושים בי שמות, אבל אני לא מצליח לגלות תענוג אמיתי בנפש. השבת באה לפתור את הקשיים הללו וקשיים אחרים. בואו נראה כיצד, מה היא מציעה ומה העבודה שאנחנו צריכים לעשות, מהי המודעות שצריכה ללוות את השבת, איך צריך להיכנס לשבת, איך צריך לצאת משבת, וזה לא משנה לצורך העניין. איך נראה את השבת של האדם, ועד כמה הוא אה, עסוק בתוכה בעניינים שונים. אנחנו צריכים לקלוט את האור המיוחד של השבת. לפני שמתחילים, אני מזכיר התבוננות יומית בערוץ התבוננות ביוטיוב ובכל הערוצים האחרים, מוזמנים מאוד להירשם. כמובן, לשתף ולתת לנו לייק ושתי תזכורות אחרונות. אחד, אפשר להת... להצטרף לקבוצות הוואטסאפ, מדי פעם יש שיעור בזום, מדי פעם יש, אנחנו מעדכנים בכל יום על ההתבוננות היומית שעולה, אפשר להצטרף לקבוצות הוואטסאפ או המייל, יש לינק ב... ב... <אז> איפשהו בו, ליד הווידאו, ונקודה אחרונה, לפרוץ את גבולות האישיות. אם עדיין לא קניתם ולא קראתם, מוזמנים מאוד, בואו נתחיל. התשובה של העבודה הרוחנית של שבת כמובן מתחילה בפרשת בראשית, ספר בראשית שאיתו זה הפרשה של השבוע והפרשה אומרת כך, כולם מכירים את זה מהקידוש, וירא אלוקים את כל אשר עשה והנה טוב מאוד, הוא מסתכל לאחור מסיים את ששת ימי העבודה, אומר טוב מאוד, ויהי ערב ויהי בוקר יום השישי ואז מתחיל לנו הפרק ב' בראשית וכך כתוב ויכולו השמיים והארץ וכל צבאם. ויחל אלוקים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ואז הוא עושה את ההפסקה, יש לנו את יום השבת. לאחר מכן מתחילה בריאת היצירה אה, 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 של האדם מעפר מן האדמה. טוב, השאלה הגדולה היא, מהי ויכולו השמיים והארץ וכל צבאם? מה הכוונה? שלושה פירושים, יש המון פירושים ל"ויכולו", כמעט כל הפרשנים מנסים, מזדקקים להסביר מה זה ויכולו השמיים והארץ וכל צבאם. שלושה פירושים. שמביא הצמח צדק, האדמו"ר השלישי של חב"ד, ומצטט אותו הרבי מלובביץ' בכמה הזדמנויות, אבל בייחוד במאמר משנת תשכ"ח. כל המקורות יהיו מצויים באתר, כולל השנים, בעברית וב, וב, ובלעז. שלושה פירושים למה זה ויכולו. בואו נגיד אותם בקצרה ואז ניכנס לכל אחד מהם. כל אחד מהפירושים הללו מלמד אותנו על העב... עבודת האדם, העבודה הרוחנית, הנפשית ביום השבת. פירוש ראשון, ויכולו מלשון גמר. בפשוטו, כאילו, הקדוש ברוך הוא גמר לברוא את הימים, 1, 2, 3, 4, 5 6, יום השביעי, נגמרה בריאת שמיים וארץ. פירוש שני, מה זה אומר לנו? מה זה אומר שנגמרה העבודה? עוד שנייה. פירוש שני מלשון כיליון, ויכולו מלשון כיליון, משהו צריך לחזור לעין, משהו צריך להתקלות. פירוש שלישי מלשון כיליון, ויכולו מלשון תענוג. הציטוט כאן הוא המקור, כשאני יכול להסביר שויכולו זה תענוג, כתוב בתהילים, לכל תכלה ראיתי קץ רחבה מצוותך מאוד. תכלה, אחד הפירושים, זה שהתענוג הגשמי בסוף מסתיים. תכלה זה מלשון תענוג, הוא מסתיים, אבל במצוות יש תענוג אינסופי. אחד הפירושים לפסוק הזה בתהילים, והוא אומר לנו שויכול זה מלשון תענוג. מה הם כל הרבדים הללו, שלושת הרבדים הללו בעבודה היומיומית הזאת, שלנו? לפני כן אולי עוד נדבך קל, יש כמה היבטים של השבת שהם סותרים לכאורה במבט ראשון אחד את השני. מצד אחד כתוב שבת מקלצ'ה וקיימא, זאת אומרת... האדם, בניגוד נגיד, כשדיברנו על, על מצוות ערבה, על מנהג הערבה בכלל, מנהג הערבה לחוות ערבות, אמרנו שזה מנהג שהאדם, שקובעים ש... שלעולם לא יתבטא, לא יצא הושע נא בשבת, למה? כדי שהמנהג הזה יתקיים. זאת אומרת, בידי האדם, היכולת בידי בית דין, היכולת לקבוע מה הם ימים טובים, מתי יצא ימים טובים, מתי יצא הושענא רבא, על ידי עיבור החודש, עיבור השנה וכולי. שבת, נברא. אין לנו שליטה. השבת זה תמיד שבת. אי אפשר לעשות שבת ביום שלישי. שבת מקדשה וקיימה. זה דבר שהוא, שהוא מקודש מלכתחילה וקיים מלכתחילה. הוא לא נתון לעבודת האדם. היבט שני של השבת, שהוא כמעט סותר, זכור את יום השבת לקודשו. האדם עצמו מקדש את השבת. עצם זה שהאדם מקדש את השבת, יש בזה סתירה לזה שהשבת מקודשת מלכתחילה לכאורה. והיבט שלישי, כתוב במסכת שבת שאמר הקדוש ברוך הוא למשה, מתנה טובה לי בבית גנזי ושבת שמע, ואני מבקש לתת את המתנה הזאת. השבת היא מתנה. זאת אומרת שיש בה היבט שהוא לא רק משהו שמקודש מלכתחילה, לא משהו שקשור לעבודת האדם, אלא דווקא משהו שהוא מתנה. מהם שלושת הרבדים הללו? איך הם קשורים לשלושת הרבדים שדיברנו קודם לכן על פירוש של ויכולו? אני מקווה שלא סיבכתי אתכם עד עכשיו, החזקתם ראש. ובואו נראה רגע מה זה אומר בעבודה הפנימית של כל אדם, של כל אחד מאיתנו, ואיך זה קשור גם לזמנים השונים בשבת. טוב, פירוש הראשון של ויכולו השמיים והארץ וכל צבם, הפירוש הראשון מלשון גמר העבודה. מה הכוונה גמר העבודה? גמר העבודה נברא עולם. במשך שישה ימים. ביום השביעי כבר נגמרה העבודה בעולם. יש צורך להפסיק את העבודה. מה זה להפסיק את העבודה ועל איזה עבודה מדובר? אחת העבודות המשמעותיות שבה מדובר, זה נקראת עבודת הבירורים. בכל אחד מימות השבוע, האדם כאילו צריך להתאמץ, לברר, להבדיל את, ה... את הטוב מן הרע. יש לו משימה מתמדת לתקן את העולם. העולם נברא כדי שאדם יתקן אותו. ביום שבת יש תנועה בנפש שמתגלה אור יותר גבוה. אור שנקרא לא משם אלוקים, אלא אור מדרגה יותר גבוהה משם הוויה, משם י', ה', וו' וה'. מה זה אומר רגע, בוא נגיד מה זה אומר לנו בנפש, ואז נבין. לאדם, האדם, הוא בטבע שלו, הוא אדם יוצר, אדם בונה, אדם שרוצה לכבוש עולמות, כלשונו של הרב יוסף דובלבי הלוי סולובייצ'יק. וכל אדם צריכה להיות תנועה גם שהוא משחרר, תנועה שהוא מפסיק את העבודה שלו, תנועה שהוא לא קדחתני. זאת אומרת, יש לנו בשישת ימים, תיסעו לניו יורק, תיפגשו עם האנשים, קדחתנות לשמה. בלי שבת, בלי רגע, אומרים לך, תשמע, תשמע. היכולת שלך להפוך עולם, לעשות, ליצור, היא נהדרת. לבנות, להשפיע, זה יסוד מאוד משמעותי ביהדות, שאדם חייב ליצור כל הזמן, שונה כמעט מרוב. מה, מה, מהרבה תפיסות אחרות רוחניות, אדם חייב להיות אדם יוצר, אדם יוצר שמגלה את הכוחות שלו. אבל, יש זמן, נקודה בזמן, בשבת, שצריך להפסיק רגע את המרוץ הזה. השבוע הוא כמו יחידה, כמו יחידה סגורה, כל שבוע הוא יחידה סגורה, שכאילו נבראת מחדש, זה קפסולה, יחידה חדשה של זמן, שהיא סגורה, שיש בה שישה ימים. ויום השביעי, יום השביעי זה זמן רגע לעצור את המרוץ, את הקדחתנות, את, ה... את התחושה של אני עכשיו שולט בהכל, אני בעל הבית על הכל, הרי מה זה מקדשה וקיימה, מה זה ויכולו? נגמרה העבודה, זהו, גמרת את העבודה שלך לעכשיו, צריך לדעת מתי להרפות, צריך לדעת מתי, זה כבר לא על הכתפיים שלי. השבת מקדמת לנו את המודעות הזאת, שיש לנו עבודה שישה ימים ויש יום אחד בשבוע, שזה כבר לא העבודה שלי. שכבר אני לא צריך, אני רק צריך ללמוד להרפות. אני אומרת, הסוד של הרפייה הוא סוד הלפעמים יותר גדול מאשר סוד של המאמץ. האמת היא שהם באים ביחד. כדי להרפות, צריך לדעת להתאמץ. כדי להפיק תועלת מחיים, מחופשה, צריך שיהיה מאמץ קודם לכן. תמיד חופשה טובה יותר אחרי תקופה של עבודה. תמיד, השבת, יש בה איזה מעלה כשאני מרפא אחרי שעבדתי בששת הימים. אבל הנקודה כאן היא שמסתיימת העבודה של השבוע. תלמד רגע שיש איזה משהו, שבת היא מעין השלמות העתידית. היא משרטטת לנו עיקרים מסוימים בשלמות העתידית, ולכן גם העבודה היומיומית היא חלק מאותה שלמות העתידית. אז הדרגה הראשונה, עבודת הנפש הראשונה היא להרפות. והעבודה הזאת באה לידי ביטוי דווקא בערב שבת. כשאני אחרי כל הקדחתנות וההכנות, וכל אחד והבית שלו, וה, והסטרס שלו, והשבוע, והעבודה, ו... צריך ללמוד עכשיו ברגע אחד ממש, שחרר, להפיל את העט. עכשיו אני אדם אחר. עכשיו זה כבר לא תלוי בי, עכשיו אני בתוך התנאים שלי, בתוך מה שיצרתי, בתוך המקום שלי, אני לומד לא להכניס חלל, לא לחלל, זאת אומרת, לא להכניס את הצדדים הקדחתניים לתוך המציאות שלי. זו העבודה הראשונה בשבת, להיות מסוגל להרפות, ולהרפות זה להגיד לעצמי, לא אני הבעל הבית פה על כל דבר. זאת אומרת, אני מאוד רציני לגבי החיים. מאוד מאוד רציני לגבי הזמן שלי, אבל אני פחות רציני לגבי עצמי ולגבי מה שאני, עד כמה שאני חשוב, ואני יודע שיש לי תפקיד, אבל יש לי רגעים ויש לי זמנים שזה לא עליי. <coughs> זה הפירוש הראשון, ויכולו, מלשון גמר העבודה. הפירוש השני הוא דווקא מלשון קיליון. קיליון, עבודת האדם המרכזית, מוסבר בחסידות, שיש לכל אדם, היא לעשות תנועה כזאת של להפוך את התיאורג המרוכזים. את היש לעין. כתוב במסכת שבת, כל המתפלל בערב שבת ואומר, ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, נעשה שותף לבורא במעשה ראש, בראשית. מה זאת אומרת הוא נעשה שותף לבורא במעשה בראשית? ברגע שאדם מצליח להכניס תנועה בלתי מוגבלת, כמו של שבת, השבת היא היכולת להכניס תנועה בלתי מוגבלת בחיים שלי, לתוך הגבול, לתוך עולם מוגבל, הצלחתי, להיות שותף לבורא במעשה בראשית. מה הכוונה? בוא נוריד את זה לדוגמה, ואז יהיה ברור יותר, ודרך זה נוכל להרחיב יותר את, העניין, את הרעיון המופשט. סליחה. <coughs> בשבת, אחד העניינים זה שאדם צריך לא לעבוד, לא להתפרנס, הוא מזניח את העסק שלו, הוא מזניח את הדברים שהוא עושה בעצם, והוא יכול להגיד לעצמו, רגע, אם הייתי עובד כאן, הייתי מרוויח יותר, אם הייתי פותח תחנות, הייתי מרוויח יותר, אם הייתי עושה משהו, הייתי מרוויח יותר. אני בעצם מפסיד מהפרנסה שלי על ידי זה שאני שומר שבת. אה, ראייה, אפילו היסטורית, יהודים, <laughs> לא, בדרך כלל לא צריך לדאוג לפרנסה שלהם, רוב היהודים היו במצב כלכלי לא רע בכלל. בדרך כלל, עצם התודעה שלי, שאני עכשיו דווקא עוצר משהו, ואני עכשיו מכניס, אני, אני יודע שבאה לי ברכה דווקא מהשבת, מה זה יוצר אצלי? שהכנסתי משהו על-טבעי בתוך המציאות הטבעית שלי. משהו לא מוגבל בתוך המציאות המוגבלת. זאת אומרת, אמרתי שהפרנסה שלי, שהרווחים שלי, שמה שאני מפיק מהשבוע, לא תלוי רק במידת המאמץ שלי, אלא יש עוד גורם, על השבוע. והגורם הזה הוא משהו בלתי מוגבל. את הגורם הזה אני בעצמי עשיתי. זאת אומרת, אני קידשתי את השבת, על ידי זה שהבדלתי אותה, לקדש זה להבדיל. הבדלתי אותה מששת הימים, נתתי לה מעמד אחר, על ידי זה שנתתי לה מעמד אחר, יצרתי קידוש, הורדתי אור חדש, בלתי מוגבל לתוך העולם. בכלל, ממש אחרי שמדברים על השבת, כתוב, ויצר השם אלוקים את, ה, את האדם עפר מן האדמה, ויפח באפו, בנשמת חיים. זאת אומרת, ואחת השאלות ששואל אדמור הזקן, רבי שניאור זרמה מיליאדי, למה דווקא האדם הוא הנברא היחיד שנוצר מן האדמה? כל הנבראים האחרים, כל בעלי החיים, נוצרו והעצים, נוצרו או מצומח או מחי. למה הגוף האנושי נוצר מאפר? למה הגוף האנושי נוצר מאפר? כדי להגיד לאדם שהוא צריך לרדת עד למטה, למקום התחתון ביותר, כדי לרומם את העולם, כדי לגלות בו משהו גבוה יותר. המשל המפורסם של הדומור הזה, כן, הוא כשרוצים להרים משהו, מכניסים את הג'ק. מלמטה, מרימים אותו בעצם מהיסודות שלו. אותו דבר האדם, הנשמה נשלחה להתלבש בדבר החומרי, הגשמי ביותר, ולא בנשמת דבר חי, ולא בנשמת דבר צומח. לכאורה הגוף של החי הוא יותר גבוה במעלה מהגוף של האדם שנברא מן האפר. לאו היחיד שנאמר שנברא מהאפר. זאת אומרת, שאחד האתגרים הגדולים של האדם זה לתקן את העולם, להשפיע עליו, איך הוא מתקן אותו. הוא מראה שבתוך עולם שיש בו סדירות ודרך עבודה, יש משהו לא מוגבל שיכול להתגלות בתוך העולם הזה. בשפת החסידות זאת אומרת שהבורא בורא את העולם מעין ליש, האדם הופך את העין, את היש סליחה, לעין. זאת אומרת הוא מגלה בקיומיות שלנו, בחיים הללו, הגשמיים, בעפר מן האדמה, הוא מגלה את המקום הרוחני הבורא אותו בכל רגע, את העין שבו. זה שהוא בעצם שייך למקור שהוא נעלה יותר, מקור שזה לא הוא. זאת אומרת, הוא מגלה איזה כוח הרבה יותר גבוה בתוך החיים הקיומים הללו. זה המטרה של השבת. היא מבדילה את, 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 את השבוע, את דרך העבודה שלי, לא רק הבדלה טכנית. זה לא הבדלה טכנית בין שני סוגי עבודה, שבששת הימים ככה ועכשיו אני צריך יום מנוחה. היא מבדילה, יוצרת הבדלה מהותית. היא מכניסה עוד מקור מהותי בתוך ששת ימי הבריאה. והמקור המהותי הזה, הבריאה הנוספת הזאת, היא אומרת לאדם, יש תפקיד לקדש את השבת. זה לא רק מלמעלה למטה, זה לא רק שבעצם יש, נגמרה העבודה ואני צריך ללמוד להרפות. אני עכשיו מקדש פה משהו, אני יוצר פה, מגלה פה משהו בתוך החיים שלי. אבל צריך לזכור שמי שלא טרח בערב שבת... לא יוכל בשבת, צריך לטרוח לצורכי הכנה בשבת, מי שת... סליחה, זה הפוך, מי שטרח בערב שבת, יאכל בשבת. זאת אומרת, אם לא טרחנו, אם לא עשינו עבודה מצד עצמנו בששת ימי המעשה, עבודה אמיתית, פנימית של לפעול בתוך העולם, בתוך העולם המוגבל, לייצר כל אחד את העסק שלו, את העבודה שלו, את היוזמה שלו, אז אתה לא יכול להוריד אור בלתי מוגבל שיתגלה בתוך העולם המוגבל. זאת אומרת, אם לא יצרתי כלי, אם לא בניתי לי עכשיו עסק, לא הרמתי אתר אינטרנט, לא עשיתי איזה מעשה, לא יצרתי יוזמה, אז מה אתה מחכה? שהאור הגבוה יתגלה? לא מילאת את הטופס של הלוטו, אז איך תסגא בלוטו? זאת אומרת, ששת ימי המעשה הם שישה ימים של עבודה מצד האדם עצמו, שהוא בעצמו צריך לבצע את העבודה, הוא בעצמו נדרש למאמץ כדי שביום השבת הוא יכול לעשות את השינוי, את הקפיצה הזאת האמיתית בדרך העבודה שלו. קפיצה שבה הוא מגלה שלא הכל על פי סדר והדרגה ודרך עבודה לפי סדירות של הטבע, אלא יש משהו שמבקיע את הסדירות של הטבע. ולכן גם כתוב שכשכל אדם נעשה שותף ויחולו מלשון יחיד, זאת אומרת שכל אדם הוא בעצמו אחראי על העבודה הזאת, לכל אדם יש את התפקיד שלו. כתוב שויחולו השמיים והארץ וכל צבאם והצבאות. כל יהודי נקרא צבאות השם, כל אדם נקרא צבאות השם, למה הוא נקרא צבאות השם? כי צבאות מלשון צביון, אחד הפירושים, יש עוד כמה פירושים, מלשון צביון, כל אדם בצביון שלו, יש לו את העבודה שלו, את העבודה שלו לקדש את השבת, את הזמן המיוחד הזה, זאת אומרת לקדש את הלמעלה מהטבע בתוך הטבע. זאת אומרת שאם אנחנו מורידים את זה לשפה ככה יותר שלנו, זאת אומרת שכל אדם חייב להאמין שיש לו מקום בלתי מוגבל בנפש ובעשייה ובעבודה שלו. יש לו לא את המקומו בלתי מוגבל הזה, הוא צריך ללכת לגלות אותו. השבת היא מעין אי בזמן, היא שקט בזמן שעוזר לך לגלות את זה. שאתה יכול רגע להתבונן ולהבין שאם אני מקדש את הזמן הזה, אם אני עוצר דווקא, נסוג, אני אחרי זה חוזר בעוצמה גדולה יותר לעשייה שלי. כי הכנסתי משהו שהוא אל-טבעי. תודעה שאני לא מוגבל רק על ידי המעשה שלי, ואם אני לא אפתח את החנות שלי כדוגמה, אני אפילו ארוויח יותר. זו הנקודה השלישית בעבודת השבת. נקודה, הנקודה השנייה, סליחה. נקודה השלישית בעבודת השבת, בעבודה הרוחנית של שבת, היא גילוי תענוג. זוכרים, אמרנו אחת הפרשנויות לו, ויחולו מלשון תענוג. מה זאת אומרת? אחרי שאדם עשה עבודה מעצמו, להפוך את היש לעין, אז עוזרים לו לגלות תענוג. העבודה של המרכיב השני היא בעיקר ביום השבת. בערב השבת העבודה היא רגע להרפות ולהבין שנכנסתי למוד אחר ואני משחרר וזה לא תלוי בי יותר. ביום השבת העבודה היא לקדש, העבודה היא אחרת, זו עבודה של בעצם אני רגע מבדיל, מבין את, ה, את הערך של השבת עצמה. והרבה פעמים אנשים קל להם יותר להרפות בערב שבת, יום השבת הרבה יותר קשה עבורם, העבודה של שבת היא אחרת לחלוטין. העבודה של המרכיב השלישי, של הרובד השלישי בשבת, הוא רבא דה זה נקרא שבת גילוי של תענוג. רבא דה זה זמן התענוג הגבוה ביותר. אחרי שהאדם עשה עבודה מצד עצמו, עוזרים לו לגלות תענוג, אבל לא תענוג לא נכון, אלא תענוג נכון שחודר בתוך כוחו, בתוך כל הכוחות שלו, ויורד מעצב הנפש, ומתפשט בו. יש איזה ציטוט מאוד יפה של הבאר מים חיים. רב חיים מצ'רנוביץ' אומר ככה, עיקר כוונת הבריאה היה בשביל להיטיב לבריאותיו, זו המטרה של הבורא. ובכל שבת ושבת, אני מדלג, ברוב חסדיו הוא מאיר ומופיע לכל העולמות עליונים ותחתונים, מאור פניו יתברך. ואדם הזוכה לקבל קדושת השבת בזיכוך וטהרת מחשבתו וליבו ואיברי גופו, כשהוא עשה גם את העבודה של ההרפייה בשלב הראשון, וגם את העבודה של קידוש, עבודה מצד עצמו, של... של או משחת משהו מאוד בלתי מוגבל לתוך העולם המוגבל שלו, זה העדות של השבת. ואז, ועשה את שתי העבודות עלי, הנה מכיר ומרגיש אור קדושתו יתברך. וליבו בוער בקרבו כרשפה אש שלו את ים ממש, בקלות נפשו לאלוקים. ומה אם רבים לא יוכלו לכבות את האהבה? זאת אומרת, אם היה לנו מעלי דה שבת, ערב השבת, שזה ההרפייה. כל... כליון מלשון גמר העבודה, ויחול מלשון גמר העבודה. לנו יום השבת, כליון מלשון להפוך את העולם, זה העבודה של האדם לקדש את השבת. זה כלשון מלשון כלות, כלות הנפש, אני מגלה פה, אני הופך את היש לעין. העבודה המעשית שלי, לקחת את כל העולם הגשמי, את האפר שלי, את כל העולם הנמוך, להפוך אותו למשהו רוחני וגבוה יותר, לגלות בו כוחות גבוהים יותר. אתה נשאר התגלות של הדבר הגבוה ביותר בחיי האדם. כוח תענוג שמתפשט בו, ובאמת שבת, מה רע במתנה, המתנה שאמרנו קודם לכן, המתנה שהבורא ברא, הוא שמר אותה לעצמו, והוא נותן לאדם את ה... מתנה הזאת. עכשיו, מי שלא יודע להתנהל בשבת, זה נראה לו סיוט, לא לנסוע, לא לעשות, לא. צריכה להיות השבת הראשונה שלי, אני חושב שפעם סיפרתי עליה, וואו, באו אליי אורחים, ואורחים כאלה כבדים, אני מקווה שיש לכם עוד זמן לסיפור אחרון, והם כל השבת רצו, אמרנו להם, אנחנו לא שומעים שבת, אמרו, טוב, נבוא, ביחד נסתדר, אמרנו, יאללה, נסתדר, שבת ראשונה. וארוחת ערב הייתה נהדרת, על ההרפות היה נהדר, ערב שבת... אצל לא דתיים זה נקרא סעודת ליל שישי, אצל דתיים זה סעודת ליל שבת. סעודת ליל שישי הייתה נפלאה, והיה כיף, והיא והזמירות, נהנינו מאוד מהאוויר, מהקדושה. היה, מקדשה וקיימה היה קיים. ביום למחרת, יואו, זה לא נגמר, מה זה האורך הזאת? ועוד שבת קיצית, כמה זמן באתם? מה, אתם לא מתכוונים ללכת? נתקעתם לנו באמצע החיים. נו, זה, זה לא, לא משתחרר הדבר הזה? כמה זה ארוך? ואחרי זה תפילות הם הולכים. ועוד אוכל, ועוד... עד שש-שבע זה היה כאילו חתיכת אתגר. זאת אומרת, חייבים ללמוד ביום לעשות את העבודה מצד עצמו. העבודה מצד עצמו, שהוא מכניס את הבלתי מוגבל במוגבל, ולכן הוא מענג את השבת, מקדש אותה, עושה עבודי, עבודה בתוך השבת כדי להגיד אני לא נשלט רק על ידי ששת ימי המעשה, אני לא נשלט רק על ידי הסדירות הטבעית. שבת מסיימנת היא אות לשבירת הסדירות הטבעית. ואז התגלה רבא דראבין, טוב, זה מריח נגמר ויש קצת ניגונים, ויש התגלות של תענוג של <אח> מתפשטת, תענוג מתפשט בכל, בכל, ה... בכל החיות של האדם. אור גבוה מתפשט. זו גם אחת הסיבות שסעודה שלישית היא גילוי של התענוג. והגילוי הגבוה הזה הוא אחרי זה, אמור, זה שאמור ללוות את האדם כשהוא יוצא חזרה לעולם, לעבודה שלו. שלושת ההיבטים הללו, שלושת עבודות השבת, העבודות הרוחניות של השבת, להרפות, לקדש, להכניס בלתי מוגבל בתוך המוגבל, זאת אומרת להאמין בעצמנו ולהאמין באינסופיות שלנו ובכוח האינסופי לחדור בתוך הטבע הסופי והמוגבל, ולגלות תענוג נכון שמשפיע עלינו, שמתרחב בכל האיברים, תענוג של שייכות שמתחיל מה... הדרגה הגבוהה ביותר שלי, מהמקום מה שלי, בעצם מאיזה סוג של מתנה וחודר לי אחרי זה לתוך כל האיברים להבנה השכלית שלי, לעולם הרגשי שלי, לאיך שאני מתנהל בבית, לאיך שאני מדבר עם בת הזוג, לאיך שנראים הימים אחרי השבת. ולכן, בכל אחד מימות השבוע, יום, אנחנו מכנים אותם, יום ראשון בשבת, יום שני בשבת, יום שלישי בשבת, כי כל אחד מהימים יונק מהתענוג הזה שהתגלה בשבת. ואם הוא לא יונק מהתענוג שהתגלה בשבת, היום עצמו חסר את האור הגבוה של השבת. כל הימים, כל ימי המעשה, מאוחדים עם השבת. שיהיה לכולנו שבת שלום. מזכיר, להירשם לערוץ, לשתף ולייק, להשתמע בהתבוננות היומית הבאה.